זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו, אנחנו כאן עד השעה 5, שלום לארי גלר. אהלן, שלום שלום, מועדים לשמחה. מה נשמע? ברוך השם, ימים יפים השבוע, זה שבוע יפה. נכון, נכון, מורכב, אבל משמחת בחגך. אין כל כך אווירת חג, אין כל כך אווירת חג. אבל אז מייצרים, מייצרים. הנה, תראי את הממסית פה. עשינו פה, שמנו פה קישוטים, אווירת חג, ויותר מאוחר גם יש שידור מהסוכה, אז בכלל יהיה עוד יותר, ותכף יאיר קראוס גם הכין לנו הפתעה. שלום לחברת הכנסת קטי שטרית, הליכוד. שלום וברכה, צהריים טובים. מועדים לשמחה, צריך לומר. חיים. אנחנו מיד רוצים לשוחח איתך על כל העניינים הפוליטיים, אנחנו עוברים לעדכון קצר על ענייני קורונה מיאיר קראוס, עיתונאי מקור ראשון. שלום יאיר. הנה, בסוכה. שלום יערה, שלום חברים. תודה על הדיגום הזה, יאיר. צעד בשמחת החג. צעד בשמחת החג, חברים. טוב, בוא נדבר קורונה באמת, עדכון שלך. אולי יש שתי כותרות הכי מעניינות היום הזה מהקורונה. אחת, אנחנו רואים כבר יום שלישי ברצף של ירידה באחוז המאומתים. זה מראה על מגמה חיובית יותר, אחרי שראינו מספרים גדולים מאוד של נבדקים, כך שאנחנו כבר מגיעים ל-11% מאומתים. זה עדיין אחוז גבוה, זה עדיין יותר מ-10%, אבל זה אומר שאנחנו בדרך כלשהי, בדרך טובה ובדרך נכונה. צריך כמובן להמשיך ולבחון בימים הקרובים לאן זה לוקח אותנו. והכותרת השנייה, אולי האופוזית, המדיגה יותר. אני רוצה שנייה לעצור אותך. הנתונים יורדים כי יש איזשהו, בגלל שלא נבדקו במהלך החג וכו', או שזה באמת ירידה שאנחנו יכולים ככה לאחז בשביב של תקווה? זהו, בדיקה מה שמעניין אותי זה לא כמה בדיקות נעשו וכמה נבדקו, אלא מה אחוז המאומתים. כן, זה מה שמראה כן. לי את המציאות של כמה מקרב אותם אנשים שבאים להיבדק. יכול להיות שזה בגלל שבמהלך החג והשבת חרדים אולי לא באו להיבדק, פחות אוכלוסיות שומרות שבת, ולכן אנחנו רואים מגמה של 3 ימים, זה מספר משהו טוב. אני אתן להם את אלף מי שצריך לחכות יותר לקראת ראשון, שני, שלישי, כדי באמת להבין האם המגמה הזאת היא אכן מגמה חיובית של ירידה, ולא אולי מדובר באיזשהו הטיות של בגלל החג וכל ההכנות כמובן. כן, והנושא השני ש... כותרת שנייה, ואולי קצת יותר מדהיגה, אנחנו ראינו בחודשים האחרונים כיצד יש עלייה בתחלואה, אבל היא בעיקר בקרב צעירים, בעיקר בקרב אוכלוסיות שהן פחות בסיכון, ואילו אנחנו ממש רואים בימים האחרונים עלייה בתחלואה בקרב בני 60-65 ומעלה, אותם אוכלוסיות סיכון, שזה אומר שככל שהם יותר חולים, הם פחות נשמרים, פחות אנחנו שומרים עליהם, ומכאן גם אנחנו עלולים לראות גם עלייה בתחלואה הקשה, ובתמותה אלו אוכלוסיות שעליהם צריך הכי לשמור, כמו אתרוגים, חג סוכות, וכרגע אנחנו רואים עלייה במספר החולים מהאוכלוסיות הללו, בגילאים הללו, ולכן זה נתונים שקצת מדהיגים אותנו. יאיר, יותר. לסיום, קולות שאתה שומע מבתי החולים? אני היום כתבתי את זה בטוויטר, צייצתי כמעט איטליה, אנחנו מאוד קרובים, אנחנו וואו. שומעים אולי על החיים הרגילים שאנחנו חיים ורואים הדיווחים, על התפוסות והמיטות וכלו ואחרות, אבל יש הבדל גדול בעוד בין התפוסות והמיטות הפנויות לבין היכולת של אנשי הצוות בבתי החולים. בפירוש בימים האחרונים אנחנו מדברים איתם ורואים אותם, מדברים על כך שהם כבר לא עומדים בעומס, הם מאוד מאוד מתקשים, עוד ועוד מחלקות רגילות נסגרו לטובת מחלקות פנימיות, ואולי באיטליה ראינו בעיקר שחולי הקורונה סובלים ולא יודעים לטפל בהם. בישראל המצב הפוך, בחולי הקורונה מטפלים בטיפול מיטבי, שומרים עליהם ויודעים לתת להם מענה, אבל חולים רגילים, החולים של מערכת הבריאות שאנחנו נפגוש אותם, פוגשים אותם היום ונפגוש אותם גם בעוד מספר שבועות עם תחילת החורף השפעות, שם הטיפול מאוד מאוד נפגע. אנחנו שומעים גם בסוף השבוע רופאים שמידים ואומרים כיצד חולים קשים משוחררים זמן מוקדם יותר מאשר היו משוחררים במציאות רגילה, וזה בגלל שמספיק צוות וכוח אדם שיכול לתת מענה לאותם אנשים שהם חולים, כי מי שמכוח האדם שעובר למחלקות הקורונה, בעצם מנוטרל רק למחלקות כן. הקורונה, שם נמצאים כל כוח האדם, ולגבי שם מערכת הרפואה, שם המצב מאוד מדהיג, לפחות בשלב הזה, אנחנו, החשש הגדול הוא שהטיפול הזה, שכבר הולך ונפגע באותם חולים רגילים, גם הגיע בהמשך לחולי הקורונה. טוב. בכל מצב זה הוא בוודאי לא תמונת מצב נכונה, ואם אנחנו מדברים רק יערה על אותה ניסיון, גם של הסגר הזה, ממש במשפט, כן. לבוא המטרה הזאת בעצם להביא אותנו לחורף, בלי תחלואה כל כך גבוהה כמו שאנחנו עכשיו, כי תחלואה בנתונים הללו בחורף, קטסטרופה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, צורות טובות. חברת הכנסת קטי שטרית,
אנחנו, באמת אנחנו לקראת איזשהו תרחיש של להיות דומים לאיטליה באיזשהו מובן מבחינת מערכת הבריאות? לצערי הרב, כן. מפני שלא בגלל שאני אומרת שמשרד הבריאות לא ערוך ומוכן, אלא בגלל חוסר ההרתעה וההישמרות האישית של כל אחד ואחד, כי כל אחד מצביע על האחר, למה הוא לא שומר? אם הוא לא שומר, אז גם אני לא אשמור. ואת רואה את זה כמו כדור שלג שמתגלגל והופך להיות מאוד מאוד מסוכן. אני אגיד לך מה אני שומעת. אני שומעת בתוך הממשלה ובתוך הקואליציה, כל הזמן חילוקי דעות, ההוא מאשים את ההוא, וההוא מאשים את ההוא. אני כבר לא רוצה לדבר על הפייק ניוז שאתמול פרסמה שאשה ביטון מנוגע לאירועים בירושלים, זה כבר אולי סיפור לאחר כך. אבל באמת, הרמות של פייק ניוז מתוך הקואליציה. חד משמעית, אני מסכימה. והיום יזהר שי מתראיין ואומר, אני יוצא להפגנות, יצאתי אתמול להפגנות, ההפגנות נגד הממשלה. כן, נכון, זה משהו שהוא עזוי, אני לא חושבת שאי פעם בהיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל, בתוך הקואליציה, בזמן, אני קוראת לזה מלחמה, אני לא קוראת לזה רק מגפה, זו מלחמה, תארו לעצמכם, חייל שנושא אלונקה עם פצוע קשה מאוד על האלונקה, הוא עוזב את האלונקה והוא אומר, אני הולך, אני עוזב הכל והולך. אני מדברת על אסף זמיר, על חבר הכנסת. אסף זמיר, אני מדברת על, יזהר שי, אני מדברת על כל החברים מכחול לבן, על גברת יחימוביץ' שיוצאת בעצמה להפגנות, על עידן, על רם שפע שמצביע נגד, יחד עם יחימוביץ', מצביעים נגד. הרי אתם הגעתם בגלל הקורונה. אמרתם שאתם רוצים לסייע, למגר את המגפה ולהוריד את התחלואה. בעצם מה אתם עושים? אף אחד מכם לא קיבל שום תפקיד שקשור לקורונה. כולכם לקחתם תפקידים הכי יוקרתיים שיכולים להיות בממשלה. הצטרפתם. קדימה, בואו, חוץ מלהגיד מה לא, אני עוד לא שמעתי מה כן. לעומת אותם נלחמים... מה את אומרת להם? מה את אומרת לחברים בקואליציה? אמרת רם שפע, מיקי חיימוביץ', יזהר שי, אסף זמיר, שמעתי גם את אורית פרקש. מה את אומרת לאנשים האלה? אני אומרת להם, תקשיב, אם החלטתם שאתם מגיעים באמת למגר את המגפה ולעזור לקחת חלק במלחמה הקשה הזו, אם אני מסתכלת רק על חודש ספטמבר, 737 מתים, מתוכם בממוצע זה יוצא 20 ליום, יום חמישי האחרון 44. וואו. יש מגפה שהיא מאוד מסוכנת, שגם, כמו שאמר הכתב שלכם, פוגעת גם בצעירים. אני ביקרתי בשערי צדק לפני 3 שבועות, וראיתי שם שוכבים צעירים מאוד במצב קשה. ליווינו השבוע את אחת הנשים המדהימות מאשדוד, בת 51, שנפטרה מקורונה. אני שמעתי בבוקר את השר ביטון, מתוך כחול לבן, שאומר שבחור בן 37 מירוחם, שעזב 7 ילדים, גם הוא נפטר מקורונה. חברים יקרים, זה יכול לגעת לכל אחד. רגע, יישרף העולם? זה המסר שאתם רוצים להגיד בכניסה שלכם לממשלה? הם הולכים, אם קראת את מאמרי סוף השבוע, הם הולכים על ההפגנות, הם אומרים, בכך שאנחנו העברנו את החוק נגד ההפגנות, שחלקם, זה לא נגד ההפגנות, זה מתווה נגד התקהלויות וכו', אבל בכך שהעברנו את החוק הזה בכנסת, בעצם, הליכוד, סו קולד, הביס אותנו. זה מה שהם אומרים. אז שימי לב, הם הולכים לשוליים. בגלל כמה הודעות וואטסאפ שמלחיצים אותם. זה מה שקרה? בגלל כמה אמירות כאלה ואחרות, זו הסיבה שהם כל כך לחיצים, וזה מחוסר ניסיון שלהם. אני לפעמים מתפלא על התפקידים הקודמים שהם עשו בחייהם. איך הם כל כך לחיצים, כל כך נכנסים ללחץ. צריך קור רוח. שימו לב, תנסו קצת ללמוד מבנימין נתניהו. כמה שהוא מנהל את העסק הזה, שעתיים ביום בקושי הוא ישן, מנהל את העסק הזה בצורה כל כך רגועה, כל כך עם לוחמנות כנגד נגיף, שהוא נגיף מאוד מסוכן, והם לחיצים על כל דבר שנאמר. את אומרת שכל הבנות. למה? כי זה הקהל פחות או יותר שלהם. הם פשוט ממשיכים את כל המהלך הזה, זה בגלל אלפי הפגנות שהם קיבלו בשבוע שעבר. הודעות. לא אלפי הפגנות, אלפי הודעות. הודעות והפגנות מול... אין גם אלפי הודעות, מפני שלצערי... הם חושבים שיש להם עוד איזשהו מקום במחנה של השמאל. לצערי הרב, הייתי בטוחה שהם נמצאים במרכז המפה, ואולי קצת, את יודעת, הדעות הפוליטיות שלהם והמשך הקמפיין רק לא ביבי, קצת יחלוף מהם. אבל כנראה שהפחד הזה שלהם, שאולי, אולי הציבור שלהם עוזב אותם, בגלל שהם לא ממשיכים בקמפיין רק לא ביבי ולא שותפים, אז חלקם עכשיו הולכים. לצערי הרב, את יכולה לראות את זה גם בישיבת שרים לענייני קורונה, 7, 8,
10 שעות. תשאלי את עצמך למה כל כך הרבה שעות, כשיש מומחים שמגיעים לשם ונותנים את דעתם המקצועית, מה הבעיה? לא, הם תמיד מנסים למצוא איזשהו פתח, איזשהו משהו, איכשהו להחריג את ההפגנות וכו'. זה מה שבאמת מטריד היום? הפגנות? טוב. יש ילדים שלא נמצאים במערכת החינוך. אנשים לא הולכים אירועים. אנשים לא הולכים יוצאים מהחוצה ועסקים. רגע, אז אם את אומרת את כל זה, אסף זמיר, השר אסף זמיר התפטר ביום שישי, מיד לאחר מכן, בניגה. יש לי על זה את ההשערה שלי. השערה שלי שהוא מכין את עצמו לקמפיין לעיריית ירושלים. אוקיי, לעיריית... לתל אביב, סליחה, לעיריית תל אביב, כנראה איזה שזה... מיד לאחר מכן בני גנץ מוציא הודעה שהם יפעלו למינוי פרקליט המדינה. מה, ממנים לכם פרקליט מדינה על הראש? אותו אחד שלא אמר שהוא יכול לקום כל בוקר לבית הספר, כי הוא המנהל, אז כנראה המנהל כושל במשימתו, לפחות לאחד את האנשים שלו. זה לא הגיוני שחבריו בתוך המפלגה, אין להם שום משמעת, לא משמעת קואליציונית, לא משמעת סיעתית, לא שום דבר, כל אחד מהם עושה מה שהוא רוצה. אבל אם ימנו לכם פרקליט ולכן, מדינה על הראש, זה מה שאני שואלת. זה מה שאני אומרת, אם תסתכלי לסעיף 3 בדלת, בהסכם הקואליציוני, כן. בין הליכוד לבין כחול לבן, בפורש כתוב שם שצריך לקום צוות, כן. והצוות הוא זה שיקשב על כל... לא, הוא מיד, את יודעת, כדי להרגיע את אותם צעקנים למיניהם, הוא מיד מוציא פרקליט. כשאנחנו היינו אמורים למנות את מפכ"ל המשטרה, מחכים. שנייה, אריה, אנחנו חוזרים אליך עוד שנייה, פשוט יעקב ברדוגו איתנו. יעקב ברדוגו, הפרשן פוליטי של גלץ, שלום. שלום, צהריים טובים. תשמע, חברת הכנסת קטי שטרית איתנו פה, ואני לא מקבלת תשובה. כחול לבן ינסו למנות פרקליט מדינה על הראש של הליכוד? התשובה היא כן. התשובה היא כן, חולשתו של הליכוד. הליכוד הוא מפלגה חלשה, הוא מפלגה שנכנעה להרכיב ממשלה. אני לא יודע מי שניהל את המסע ומתן הקואליציוני מטעם הליכוד, היה כנראה להוט יותר מדי לכיסאות עור הצבי, לא חשב פעמיים, לא חשב שלוש פעמים, ויכול להיות שאנחנו מגיעים לרגע האמת הקריטי, שאני אומר שמחויבת להיות פירוק ממשלה על הנושא שהיום קורה, והוא הנושא של פרקליט המדינה. אם כחול לבן יצליחו, כן, למנות פרקליט מדינה, זה בעצם ייתן להם מישהו שיהיה במערכת הזו לחמש שנים הקרובות. ואנחנו יודעים שהם גם פועלים למנות את גיל לימון, עוזרו הנאמן שלא עמד אף פעם למכרז של מנדלבליט להיות משנה לפרקליט המדינה. הם רוצים למנות את רז נזרי לפרקליט, ליועץ המשפטי לכנסת, על ידי כך להביא עוד שני פרקליטים, שני תפקידי משנה לפרקליט המדינה למערכת. שורת המינויים הזו בעצם תייצר פרקליטות מדינה לחמש שנים הקרובות ללא שליטת הליכוד. ברדוגו, צריך, הכל צריך להיות אבל בהצבעה בממשלה, נכון? זה לא יכול להיות רק עם ועדת האיתור, כלומר הכל מובא לאישור בסוף. יש להם קו מאוד מסוים, הם מנסים להסתמך, אני אומר שיש על זה ביקורת גדולה, אבל כיוון שאנחנו יודעים שהחברים מהגיבה, קרי השופטים, שופטי בית המשפט העליון הולכים איתם, התיאוריה שלהם מאוד פשוטה, יש תקדים לכאורה שהוועדה הזאת שממנים כרגע תביא מועמד אחד לממשלה, הממשלה תאשר או לא תאשר, הם הלכו לבגץ, ובגץ יחייב את הממשלה לקבל את האיש שלהם. יש תקדים לשיטתם, אני אומר שיש עליו מחלוקות, של משה אשר, שמונה למרות שהממשלה לא רצתה אותו, אז עם השר שטייניץ. יש פה מהלך פוליטי של מפלגת צלח הדין, שבעצם משתמשת בכוחות האחרונים, אבל החזקים של כחול לבן, ובעצם הם על ראשו של הליכוד, על ראשו של בנימין נתניהו, על ראשו של המערכת, טוב. הם ימנו פרקליט מדינה. אני רוצה לשמוע ממך גם התייחסות למאמר של דוקטור גיל לימון בסוף השבוע בישראל היום. זה בעיניי יותר מאמרו של אביחי מנדלבליט מאשר מאמרו של גיל לימון, עם כל הכבוד. זה כסות של גיל לימון. גיל לימון כתב את המאמר, הוא לא היה כותב אותו לולא ברכת הדרך על כל אות וכל מילה של אביחי מנדלבליט. אנחנו מכירים את מערכת היחסים בין השניים האלה, הם הולכים ביחד עוד מהתקופה שלו בצבא, לאחר מכן כמזכיר ממשלה. גיל לימון הוא המועמד, על פי כל האמירות, המועדף להיות המחליף של דינה זילבר. בוא נגיד ככה, בוזגלו מירוחם ובן דרור מגבעתיים, כן. ושכר מתל אביב לא יהיו מועמדים. בעצם כמו שאמר שי בבד, יש במדינת ישראל מכרזים צפורים. אני מאוד אופתע אם לא גיל לימון יקבל את התפקיד במכרז
שנעשה, וגיל לימון כותב מאמר, והוא תופה להאשמות עכשיו בהאשמות מופרכות על כל מיני אנשי תקשורת שפועלים בהתמדה לחקור את חקר האמת, לבנות את מערכת אכיפת החוק כמערכת ראויה, מקצועית, שתפעל על פי החוק ולא מעל החוק. והקביעות שלו במאמר הזה של גיל לימון, קו נטוי מנדלבליט, ככה אני רואה את זה, אני רואה שזה מאמר שסמוך על או סומך עליו מנדלבליט את ידיו, הקביעות שלו שהמבקרים, אנשי התקשורת, בחרו באסטרטגיה של תמתמו אותו, כן? כן. כראשונו, זה לא פחות מהפצת פייק ניוז במטרה להסיט את הביקורת הנוקבת שיש בפרקליט המדינה, בעיות המשפטי לממשלה, ובעצם בידיעה שיש בהם חוסר אמון נרחב במערכת הציבורית הישראלית. וזה בעצם הסיפור הגדול. אנחנו בישורת האחרונה, אין קיום לממשלה הזו, היא צריכה להתפרק, אבל אם היא תתפרק תוך מינוי של פרקליט מדינה ושל המשנים, הליכוד לעולם, לעולם לא יקבל את אהדת הציבור, ואם כן צריך לעשות על זו את המלחמה, צר לי. הדברים ברורים. היום בליכוד יש אנשים חלשים. כן. יעקב ברדוגו, פרשן פוליטי של גלץ, תודה ומועדים לשמחה. תודה, מועדים לשמחה. ארי. תן לנו פה איזה משפט, כי אנחנו רוצים לשמוע התייחסות של חברת הכנסת שטרית. לא, אין, אני אחרי זה יש לי שאלה לחברת הכנסת שטרית. עכשיו, עכשיו אנחנו... אז ככה, שני דברים. אחת, יכול להיות, עד עכשיו היו, הייתה פה בעיקר הסכמה, ובואו ננסה לייצר משהו שלא יהיה כזה. אז אחת, שיש תחושה שהליכוד ונתניהו פשוט ממלכתיים מדי בכל ההתייחסות של, של הצד השני. ושתיים, האם את חושבת שיש משהו, יש לליכוד בסוף אחריות למצב שהגענו במובן הזה, שהוא לא טיפל בהפגנות מיד, ואז מיעוטים אחרים, כמו חרדים, כמו כל מיני נוספים, ראו את המצב הזה והתחילו לחפף בהנחיות? אז לחלק הראשון לגבי אם אנחנו ממלכתיים מדי, אז אני אגיד לך משהו, אנחנו עסוקים מדי. תקרא לזה ממלכתיים, אין שום בעיה, אנחנו עסוקים בלמגר את המגפה הזו. ראש הממשלה לא יכול להתעסק היום באמת בהוא אמר, היא אמרה, כמו שאנחנו רואים את זה בכחול לבן. אנחנו רואים אותם כל הזמן מתחפשים עם עצמם, האם הם משרתים את הציבור שלהם, לא משרתים את הציבור. מהיום הראשון שהם הגיעו לממשלה הזו, הם כל הזמן סביב הקטע הזה, האם מצבם משתפר או לא משתפר. כשיש פה ראש ממשלה עם אחריות, הוא לא יכול לרשות לעצמו היום לבדוק מה טוב לו בהורמה האישית, למרות שמנסים לעשות את זה יום ולילה בתקשורת, מנסים כל הזמן להגיד שההפגנות האלה, הם בעצם להשיח את דעת הקהל לגבי הצד המשפטי שלו, שאגב, הוא לא מתייחס לזה לחלוטין. בישיבות הסיעה, כל ישיבת סיעה מדברים רק על הקורונה. אני אומרת לכם, ישיבות סיעה שהן סגורות לתקשורת, יכולתי עכשיו להגיד לכם על מה הוא מתייחס. לקורונה, ולמה שקורה באמת במדינה, ולמצוא חברת פתרונות. חברת הכנסת שטרית, עכשיו, בחסות הקורונה, וכמו שברדוגו אמר, הולכים למנות פרקליט מדינה, נכון, משנה ליועמ"ש וכו', זה הקטסטרופה שתוביל אותנו עוד שנים קדימה. אז אני, אז את, אז כמו שאת שמה, הליכה לבגץ, כמו שאת אומרת, ואת צודקת, וגם יעקב צודק במה שהוא אומר, נכון, אנחנו יכול להיות בגדול, כשלנו בממשלה הזו שהיא ממשלת האחדות. חשבנו באמת שיש אחדות סביב מגפה. ובסופו של דבר יש אחדות כל אחד כפי הכיסא שלו. בחירות עכשיו? אני מדברת על כחול לבן. ואם גנץ חושב שהוא מפחיד מישהו בזה שהוא אומר שתקבע מועד לבחירות, אז אנחנו שמים לב שבעצם זה מה שהוא הוביל מתחילת דרכו כשהוא נכנס. באיזה שאלה, לפני כמה זמן כבר הבנתם שזה אחדות לא תצא משם? תראה, אני אגיד לך שאני... שאלת השאלות. לא, שלא יצא משהו טוב. אבל אני יכולה להגיד לך את התשובה שאני אומרת אותה אפילו בכל רם. אני יושבת בוועדות, אני יושבת בהרבה מאוד ועדות. אני יושבת בוועדות שבעצם אמורות להטיב עם הציבור, לדאוג לציבור, לראות מה רחשי הציבור וכך לפתור את הבעיות. וכל היום אני מוצאת את עצמי, לא מתווכחת עם האופוזיציה, אלא מתווכחת עם השותפים שלי לקואליציה, שבעצם אמורים לתת יד ולא ללחוץ על לפתוח, ולפתוח, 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 ואנחנו יודעים בדיוק מה קרה. חברת הכנסת קטי שטרית הליכוד, תודה רבה. מועדים לשמחה, שנדע בשורות טובות, ונשלח כאן איחולי בריאות, גם ליהודה ברקן, וגם לשלומי שבת, וגם לנשיא טראמפ, וגם לשרה גילה גמליאל. ולהימנע מהתקהלויות, ולשמור על ההנחיות. לרב קניאבסקי, לשמור על ההנחיות, זה לא מדלג על אף אחד. לא מי שמחזיק שלט, ולא מי שיש לו מקבעת על הראש. כולם, כולם יכולים להידבק, ולכן חייבים לשמר. תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים.
חזרנו, אנחנו רוצים עוד קצת לעסוק במאמר של דוקטור גיל לימון מסוף שבוע בישראל היום. לא אמרנו, ואם זה לא מובן, עוזרו הבכיר של היועץ המשפטי לממשלה וחיים מנדלבליט, שלום לעורך דין זיו מאור. שלום, שלום. בואו נדבר עוד קצת על, על המאמר הזה. אגב, הוא מתחיל ב... בפרגון לקלמן ליצקין. לקלמן ליצקין שהותקף במהלך כל השבוע שעבר על ידי כל עיתונות הימין, שהוא הפך להיות עושה דברה של היום, השיעה עושה דברה של, של הקלגסים מצלח הדין, וקלמן בעצמו ניסה להדוף את הדבר הזה, והוא אומר לא, זה בסך הכל דעה לגיטימית. בא גיל לימון, ובפתח מאמר אכלו לי שתו לי מטעם הפרקליטות, מטעם מנדלבליט, נותן לקלמן ליצקין חיבוק דוב. עכשיו, כשקלמן ליצקין ינסה לבוא ולהגיד, זה לא אני, זה אני לא חלק מהם, אני לא חלק מהמחנה הזה, ידפו את האמירות שלו בצורה... אז בעצם קלמן דיבר על גידולי פרה וחבורת הכלום, ואז בא גיל לימון, לוקח כל מיני... ככה שביבי מידע, כל מיני כאלה ידיעות, כאלה חלק, אפילו פוסטים בפייסבוק שאף אחד לא התייחס אליהם, ואומר, הנה, הנה הפייק ניוז, הנה זה מה שמעדדים. מה שעושה גיל לימון במאמר, הוא מנסה לייצר נרטיב כאילו הקורבן במערכה שאנחנו נמצאים בזה הפרקליטות. הקורבן זה הם, כאשר התוקפן, זה כל מיני אנשים, כל מיני דעות שהן שונות מאלה של גיל לימון, של מנדלבליט, ומביעים אותה בכל מיני דרכים. אז יש אנשים כמוך, כמוני, כמו ריקלין, שמביעים דעה רצינית, יש את אלי ציפורי ואת קנרת בראשי, שהולכים ועושים עבודה עיתונאית משובחת וחושפים את קופות השרצים שלהם, אבל לא, גיל לימון בוחר להתמקד דווקא בכל מיני פוסטים בפייסבוק. הוא אומר שהייתה אמירה שהשבעה של ליאת בן ארי הייתה מזויפת, ושאין לה באמת אחות שנפטרה. שמישהו כתב את זה בפייסבוק? עכשיו, כן, עכשיו, את ואני נמצאים בתוך העולם הזה, אנחנו שומעים את האמירות, אני לא שמעתי את האמירה הזו. לא שמעתי על זה, אפילו... יותר מזה אני אגיד לך, ובושה שגיל לימון כתב את זה במאמר שלו, אתה יודע מה, אם הוא כותב את זה במאמר שלו, תגיד לי מי דיבר על זה בתקשורת, לפחות תקשורת הימין, אני רוצה לדעת. כן. ויותר מזה אני אגיד לך, בועז גולן, שעוסק בפרשת ליאת בן ארי והביא את העדויות ואת הראיות, כשהייתה את השיבה שישבה על אחותה שיבה והשתתפנו בצערה, הוא אמר, אני לא עוסק בה. היא באבל, אני לא עוסק בה. את זה גיל לימון לא ציין במאמר שלו. נכון, וזאת הנקודה. שוב, כמו שאמרתי, את ואני בתוך העולם, אז הדבר היחיד שאני ידעתי על השיבה, על האחות של ליאת בן ארי, זה שהמפגינים מול ביתה של ליאת בן ארי החליטו לעשות הפסקה, כל עוד היא יושבת שיבה. מה שיותר מטריד בהקשר הזה, מה נפקד מהמאמר של גיל לימון? הפיל שנמצא בחדר, הבן או לא הבן של ליאת בן ארי. אם אותו אדם שתועד כאשר הוא תוקף שוטר, הוא בנה או לא בנה. והשתיקה שלו בנושא הזה, במאמר מהסוג הזה, היא פשוט צועקת לשמיים. כנראה שזה אכן הבן שלו. טוב, בוא נגיד מילה גם על מינוי של יועץ... יועץ משפטי לכנסת. אז האמת היא כן, ברעיון שלך מלפני דקות ספורות עם יעקב ברדוגו, שמעתי פעם ראשונה על כך שרז נזרי הוא המועמד של היועמ"שייה, של צלח זו השערה, כן, אבל לפי המקורות שלו, כן. וכאן צריך להרים תמרור אדום מהדהד ליריב לוין, יושב ראש הכנסת ולכל הליכוד. הערכה של הכהונה של אייל ינון, היועץ המשפטי לכנסת היוצא, על ידי יולי אדלשטיין, הייתה הפקרות. זה היה אחרי שאייל ינון ניסה לתקוע את חוק החרם, ניסה לתקוע את חוק הפרופים, חיבל בכל דרך אפשרית ביכולת של הימין למשול מתוך הכנסת עצמה, והוכיח שהלשכה המשפטית לכנסת היא מוצב קדמי של היועמ"שייה, שמחבל בחופש הפעולה של חברי הכנסת מהימין. רז נזרי הוא מבית היוצר הזה, רז נזרי מאיים על הדמוקרטיה מהמקום שבו הוא יושב כרגע. אם הוא יקודם למוצב הקדמי הזה, אם לא יינתן חופש הפעולה להתערב בהליכי החקיקה ובסודות של חברי הכנסת, כאשר הם מנסים להגן על דמוקרטיה הישראלית בפני היועמ"שייה, יגרם עוד נזק אדיר לדמוקרטיה הישראלית, והסוף מי ישורנו. טוב, מעבר לכל אני רוצה לצאת ככה עם שורה תחתונה בעניין של גיל לימון. הוא מנסה לסרטט המון פייק ניוז, פייק ניוז, לראות לכל הכיוונים פייק ניוז. אגב, גם דברים לדעתי שקלמן חטא בעניין הזה, אבל לפזר פייק ניוז, פייק ניוז, כדי שבסופו של דבר הביקורת אליהם ככה לא תוכל, או שנוריד מלהשמיע אותה, או שלא תוכל להישמע. הוא רוצה לתייג את הביקורת. למרות שהוא אומר ביקורת כן וזה, עדיין, זה, אתה יודע, זה כאילו אנחנו מותקפים, מנסים, וכל דבר עכשיו שנגיד, זה פייק ניוז, פייק ניוז, אז לא, אנחנו נמשיך, ביקורת עניינית, נכונה. זה היה, הוא מנסה לתייג את מי שמבקר אותם כבריונים, וכשהוא עושה את זה מהפוזיציה של מי שעומד במערכת אכיפת החוק, עוזרו של הפרקליט, של מישהו פרקליט המדינה כרגע, זה איום על האזרחים. אל תבקרו אותנו כי יבולה לכם. זה הרבה יותר חמור מאשר היללנות שכתובה על פני השטח. עורך דין זיו מאור, תודה רבה. תודה. אבי רבין, אנחנו עוברים אליך, שלום. שלום. פרשן כיכר השבת. טוב, בוא נדבר על מה שקורה בחברה החרדית עכשיו. קורה המון. קורה המון. ואתה יודע, קראתי את מאמרי סוף השבוע, יש ביקורת גדולה גם מתוך המגזר. תראי, יש ביקורת גדולה מתוך המגזר, אבל אני חושב שבדקות המעטות שיש לי כאן, אני לא אוכל באמת לייצג מגזר שלם של מיליון נפש, אבל מה שכן אפשר לומר, שבמגזר הזה, שהוא מגזר כל כך גדול, והיה לה תקשורת הכללית כל כך הרבה זמן ללמוד אותו, גם ב-2020 היא לא השכילה ללמוד את המגזר החרדי, ולדעת שאפשר לסקר את הקורונה
ולקטלג את חסידות ויז'ניץ, חסידות בלז, מאה שערים, ולהגיד הפרת הנחיות כאן, הפרת הנחיות שם. לא, זה לא נעשה. הציבור החרדי, אני עקבתי אחר התקשורת הכללית בשבוע האחרון, ואני כמובן מוריד את ערוץ 20 מההכללה הזו, מבזה, משסה, מפלג את המגזר החרדי בצורה שלא הייתה כמותה, אני חושב, עד היום. אני שומע גם בורות, אני חייב לומר, אני בלי לציין שמות. אני אגיד משהו קשה, לפי מה שאתה מתאר, ואני אגיד משהו קשה שאני לא אוהבת, אבל ככה, לפי הדברים, אם אנחנו רוצים להיות חריפים, התקשורת המיינסטרים, התקשורת הישראלית, רואה את המגזר החרדי כאיזשהו גוש שחור, במקום להבין שיש פה המון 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 זרמים משניים. תראי, זה גם בורות, שיש כאלה, למרות שהיו בחוג לתקשורת, כנראה לא השכילו ללמוד מספיק את המגזר החרדי, ומעבר לזה, יש כאלו שבכוח מנסים להתעלם מדברים, מהמציאות עצמה, את יודעת, להגיד, פתאום יש חגיגות בישיבת חברון, אני שומע שדרנית בגלי צהל אומרת ביום חמישי בבוקר, ואני מסקר את עולם הישיבות ויודע מה קורה שם, לא היה ולא נברא ישיבה של 1,000 תלמידים שסיימה את זמן אלול 40 יום בקפסולה בלי חולה אחד, ואת יודעת, מעבר כאילו, בשלוף כזה להגיד, הייתה שם התקהלות אסורה ומעצרים, בלי לדעת על מה מדובר, זה רק דוגמית קטנה למה שקורה בתקשורת הכללית בימים האחרונים. אני חושב שסיכמת את הסיפור מעולה, כולל העובדה, זאת אומרת, זה באמת גם מטריד אותי במקורים האחרונים, שלא נותנים שמות לחרדים, תנו בהם סימנים, יש את אלה ששומרים ויש את אלה שלא שומרים. והשאלה סתם היא כרגע, מה אנחנו הולכים לראות לקראת השבוע הקרוב, האם החסידויות שדיברנו עליהן, בלז, ויז'ניץ, שהיו בכותרות, יקיימו אירועים, לא יקיימו אירועים, זאת אומרת, איפה בסוף זה תופס אותם, הזעם שאנחנו רואים? תראה, זה חג סוכות עצוב. כי מה שראינו היום ברחובות, זה בעצם סוג של תעסוקה לילדים, לנערים, אפילו לאברכים, מחסידויות מסוימות, בעיקר קיצוניים, מריבה עם שוטרים ברחובה של עיר, המראות הם מצובים בשביל חג סוכות, שמחות בית השואבה מבוטלות, שמחת תורה כמעט מבוטלת בכל המקומות. הנקודה התחתונה, השורה התחתונה, שהמיינסטרים החרדי בראשות הרב קניבסקי, הרב אדלשטיין והרב שלום כהן, נשיא מועצת החכמים של ש"ס, ביטל את כל האירועים, רוב התפילות נערכות בחוץ, אלא מה? התקשורת נותנת דגש לאירועים, ולפעמים הרבה אירועים, בבני ברק, בירושלים, בביתר, ובמקומות נוספים שנעשים בשטחים פתוחים, זה מצער נורא. אני אומר לך, כמי שמייצג ונמצא בתוך המיינסטרים החרדי, אני מתנער מהאירועים האלו, אבל מי אני שאני אתנער? מספיק הרבנים, הצמרת, ההנהגה הרוחנית והפוליטית שמתנערת מאותם אירועים. אבל כן, ראינו, נגיד, בתקשורת החרדית, שיח שהתחיל להתפתח דווקא מתוך התקשורת החרדית, שכן מייחס לזה לשמות, זאת אומרת, מדבר בלז, ויז'ניץ, הדבר, אחת בכמה אחוזים הדבר הזה, ויז'ניץ, בלז וכאלה מהמגזר החרדי, נקרא לזה אלה שלא שומרים, ושתיים, מה הם מגיבים לתוך השיח הזה? תקשיב, למדוד אותם באחוזים, זה דבר קשה, סטטיסטיקה, אני מאמין שהמכון הישראלי דמוקרטיה עשה, אבל ויז'ניץ, בלז, מאה שערים, איך אתה קראת עליהם בשמות? הם נמצאים בבני ברק, בירושלים במקום מסוים, גם במיקום גיאוגרפי שאתה יכול לקטלג אותו, זה מאוד קל, הציבור הגדול של דגל התורה וש"ס, וחלק גדול מאגודת ישראל, יש לו גם נציגים בכנסת, אני חושב ששומר על ההנחיות, ולא סתם, התקשורת הכללית ידעה להבליט בחודשים האחרונים, דווקא את העיר בני ברק מול העיר תל אביב, ששמרה על ההנחיות, מה שגם קורה עכשיו, אבל שוב, אני רוצה לשאול את השאלה שהייתה אמורה להישאל על ידי התקשורת הממוסדת, העובדה הבלתי ניתנת לירורי שרוב הדבקות בקורונה נעשות בבית, וכאן המשפחות הגדולות בחברה החרדית מציבות אתגר מאוד מאוד גדול בפני מי שמבקש להתמודד עם זה. השאלה היא, האם אתה כמי שאוזניך קרויה בתוך המגזר החרדי, שומע איזושהי התייחסות של משרד הבריאות, של מי שמנסה לנהל את המאבק הזה, לתנאים הדמוגרפיים המיוחדים במגזר החרדי? זו שאלה טובה, בגלל ששמים את האצבע בדרך כלל במשפחות הצפופות, ברוכות הילדים, ששם, אם אתה לא מפנה את המשפחה למלונית את כולה, הרי שוודאי 12 ילדים או 13 ידבקו בקורונה, ולשים את האצבע על מה שאתה שאלת, משרד הבריאות כושל כאן בהסברה בתוך המגזר החרדי, אני הייתי בשכונת רמת אשכול, שכונה כמעט חרדית לגמרי בירושלים, בחג האחרון, אין ידע, אנשים שרצו לסגור את בית הכנסת אמרו לא, לא שמענו שאסור לסגור את בתי הכנסת. גם הממשלה צריכה להשקיע פה בהסברה, כן, היא לא משקיעה מספיק. אבי רבינה, כיכר השבת, תודה רבה שהתארחת, עורך דין זיו מאור. ארי גלר, אתה נשאר קצת, אבל בכל זאת, תודה. אז רק במילה לתמצת מה שרבינה אמר. אולי שני מנדטים מתוך 16-17 מנדטים שיש כיום לחרדים בכנסת לא שומרים את ההנחיות, אם אני צריך להגביל את הנציגים שלהם בכנסת. חברים, מועדים לשמחה לכולם, תודה שהגעתם. פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרף אלינו דוקטור גדי חיטמן, מומחה למחאות לאומיות, אוניברסיטת אריאל. שלום דוקטור חיטמן. שלום, אחר הצהריים טובים. טוב, בוא נדבר על מחאות לאומיות ועל מה שאתה מזהה בימים האחרונים. בוא ניתן,
קח את הבמה, מה אתה מזהה בימים האחרונים לפי איך שאתה רואה את מה שקורה במדינת ישראל? קודם כל אני חושב בפתיח שכדאי לדייק, אנחנו לא במחאה לאומית, אנחנו במחאה אזרחית. אוקיי. ואני חושב שמה שאנחנו רואים לא רק בשבועות האחרונים, למעשה כבר מתחילת המחאה בעידן הקורונה, היא מחאה שנחלקת שלוש קבוצות גדולות. יש מחאה אחת גדולה שהחלה כבר לפני 3-4 שנים, שעניינה הון ושלטון בסוגיה של כתבי האישום של ראש הממשלה, והדגלים השחורים הם אלה שתפסו טרמפ על העניין הזה ממרץ 2020, ואנחנו רואים אותם עם כל התנועות קריים מיניסטר ואחרות, שמגיעות מדי שבוע לבלפור עד שניתן היה להגיע, ומוחות כנגד העובדה שנאשם בפלילים עומד ברשות הממשלה. זה דגם אחד של מחאה. הדגם השני של המחאה שאנחנו רואים, או ראינו בקיץ, ועכשיו אנחנו כבר לא כל כך רואים אותו, הוא הדגם של אותם שולמנים. אני קורא לזה שולמנים, אבל זה כמובן כל אותם בעלי עסקים שנפגעו באופן משמעותי כלכלית בגל הראשון, וכנראה עכשיו גם בגל השני. ואחרי הגל הראשון ראינו אותם יוצאים החוצה בהמוניהם לרחוב ודורשים פיצוי כספי. בחלק מסוים של המחאה במהלך אמצע אוגוסט, לקראת סוף אוגוסט, ראינו אותם מתחברים קצת לאנשי הדגלים השחורים. קצת, קצת. זה היה אולי ערב אחד, והם נמלטו. אני רק אגמור את ההסבר ברשותך. כן. אבל הם קיבלו סוג של פיצוי כספי, ואותם אנחנו עכשיו לא רואים במחאה. יכול להיות שהם יחזרו, יכול להיות שלא. והמחאה השלישית והאחרונה שאנחנו רואים אותה בסדרי גודל, היא מחאת המגזר החרדי, שמוכה על דברים אחרים לחלוטין, ולא מתכתב משתי המחאות האלה. אבל מה שמשותף לכל המחאות שאמרתי, הן שהן מחאות אזרחיות. הן מחאות אזרחיות ולא לאומיות, כי אנחנו לא בשעת משבר לאומי. אנחנו בשעת משבר חברתי ומשבר כלכלי. ולכן אנחנו במחאות אזרחיות. תשים לי את ההבדל ככה, ממש בקצרה, את ההבדל בין שני הדברים. בין אזרחי ללאומי? כן. בין מחאה לאומית למחאה אזרחית. במדינת ישראל יש לנו באופן עקרוני דפוסי מחאה, נושאים לאומיים, בלי סוף מאז 1948, ביתר סט מאז שממשלות ישראל החליטו להיכנס לאיזשהו הסדר מדיני כזה או אחר עם הפלסטינים, ועלתה תמיד השאלה של שטחים תמורת שלום, נניח מ-1967 ואילך, כן. כמובן, הסכם אוסלו זה העניין המרכזי, ואז ראינו כמובן בקלאסיקה של החברה הישראלית היסטורית, את החלוקה לימין ושמאל, שהיא מה שנקרא חלוקה לימין ושמאל מדיני, ביטחוני, את רוצה לאומי, בסדר גם לאומי. דוקטור חיטמן, כן. אבל לא ראינו מחאה בשנים האלה על עניין אזרחי. אם את רוצה לדבר על מחאות אזרחיות, אפשר לסמן, לדעתי, 4 מחאות אזרחיות. רגע, לפני זה. כן, אני רוצה להתמקד במה שראינו בימים האחרונים. תגיד לי אתה, דוקטור חיטמן, מתי עובר השלב הזה בין מחאה שהיא, בוא נגיד, מחאה לגיטימית, לא אלימה, למה שראינו אתמול, שכבר ראינו שם אלימות קשה, יש חבר כנסת אפילו שקרא לאזרחים לא לשלם כנסות? אני חושב ש... תראי, מאוד קשה לשים את האצבע באופן שרירותי, ולומר על פי איזה נורמה, מה מותר ומה אסור. אני מחלק את זה... באופן הכי... רגע, יש חוק, בוא נתחיל מהחוק, לא? אני מתייחס רק לחוק, ואני אומר שכל מה שהחוק מתיר בכל מדינה נתונה, לא רק בישראל, כל מה שהחוק מתיר הוא מחאה, ומה שהחוק איננו מתיר הוא כבר אלימות, גם אם אגב אף אחד לא נפגע. זאת אומרת, גם לשבת על הכביש ולחסום כביש בכניסה לירושלים או בוודי ערה, זו כבר אלימות, זו לא מחאה, משום שאסור לחסום כביש במדינת ישראל. קל וחומר, כאשר אתה מתקהל לא בקפסולות של 20 אנשים ולא עם מסכה, ולא שומע מרחק של 2 מטר אחד מהשני, אז ברור שעברת על החוק, ואז אם חוקק רוצה, או האוכף, קרי משטרת ישראל רוצה, יכולה להפוך את זה לעניין של אלימות. זה ברור לחלוטין, לכן העניין של החוק הוא התבחין המאוד ברור כאן בין מחאה לבין אלימות. אני חושב שאת צודקת במה שאת אומרת, שראינו אתמול מופעים שבהם אנשים היו יותר נועזים ומוכנים גם לשלם את המחיר, ומאוד יכול להיות שהחוק שעבר בכנסת בשבוע שעבר, הוא בעצם חוזר עכשיו לממשלה כבומרנג, משום שהאזרחים אומרים עד כאן. גם הגידול במספרים אתמול, על פי מה שהם פרסמו, בהנחה שהמתונים הם נכונים, על פי מה שאנחנו מסתכלים על המחאה ב-13 השבועות האחרונים, הגידול במספרים והחלוקה לצמתים ובכיכרות בכל עיר או בכל כפר בישראל, כמעט בכל עיר ובכל כפר, בוא לא נגזים,
ראיתי, האמת שיש רשימת, יש רשימת ערים שנעדרה מהמחאה הזאת, אני יכולה למנות לך אותם, נתיבות, אופקים, אפולה וכולי, אבל אני רוצה טיפה למקד את זה. אתה אומר שזה חוזר לממשלה כבומרנג, אבל אנחנו, גם אם אנחנו מדברים על אלפים, זה עדיין איזשהו, אתה יודע, אפילו במחאות שהיו בתל אביב, בבימה, נגד מנדלבליט, בזמנו שארגן אלדד יניב, אפילו אז אני זוכרת שהיו יותר מספרים. אז אני לא יודע להגיד אם היו אז יותר אנשים או לא, יכול להיות שגם המספרים שדיברו בשעתם של הממשלה, שכלי התקשורת דיברו ב-2011, ששם הייתה מחאה אזרחית, שלישית, אחרי ואדי סאליב ב-59 ואחרי הפנתרים השחורים ב-71, אבל מה שאת מכוונת אליו ב-2011, שהצטלם לא, לא ב-2011, לפני שלוש שנים, ההפגנות של אלדד יניב. כן, כן, אני מבין בדיוק על מה את מדברת. אני חושב שהעניין הזה של 2011, עם המספרים שראינו אז, והתקשורת דיברה אז על 400,000 או 300,000, אני לא יודע להגיד אם היו 400,000, 200,000 או 300,000, אבל זה לא משנה. זה מצטלם המון. כשאתה שם את מצלמת הרחף מנמלה ואתה רואה את זה, אתה רואה את הכיכרות, בעיקר את הכיכר שהייתה בתל אביב, כיכר מלאה, והיו גם אז הפגנות בצמתים אחרים. נדמה לי הפעם הזאת, שמה שאנחנו רואים מעבר למספר, אנחנו רואים גם את הפריסה הגיאוגרפית. למרות נתיבות אופקים ואפולה, הפריסה הגיאוגרפית מצפון לדרום, שמשמרת כאן רצף של 13 שבועות, ואתמול היה לה גם עלייה במספר, היא סוג של אמירה של האזרחים לממשלה עד כאן. והעניין הזה של, ואפשר כמובן לעשות דיון בזמנות אחרת, על מחאות, בזמן מגפה. כן, אני גם לא בטוחה שיש עלייה במספרים, אני חייבת לקחת, אני רואה את הדברים, אני מכירה את הדברים מהשטח. אבל זה לא משנה, אבל אני, תראי, אני לא מתווכח איתך, ואני לא במקום להגיד. ברור. ואנחנו גם לא במקום, אנחנו לא נעשה את הוויכוח, את השיחה בטלוויזיה, כדי להגיד מי צודק ומי טועה. אני חושב שיש פה מסר ברור של אזרחי מדינת ישראל, שבאו ואמרו לממשלה, זה לא. אתם לוקחים לנו את חופש הביטוי. דוקטור חיטמן, אני חייבת להגיד לך משפט. אתה מתייחס פה לכמה אלפי אנשים. היו פה בחירות במדינת ישראל, אז יש פה מחאה, נכון, זכותם של אנשים למחות, אבל אני קצת לוקחת את הדברים בפרופורציות. זה לא אזרחי מדינת ישראל, זה מיעוט קולני, וזכותם לגמרי. אז אני חושב שמסתכלים על שלוש המחאות שאני אמרתי קודם, שמסתכלים על הציבור החרדי, מסתכלים על הציבור של השולמנים, מסתכלים על הדגלים השחורים, מסתכלים על הרבה מאוד אנשים מבוגרים שיוצאים לצמתים, וגם אני כחוקר, שכותב על זה עכשיו מחקר גדול, יוצא לצמתים במוצאי שבת כדי לראות מי האנשים ולתרות על קנקנם. אני חושב שזה פסיפס של כל החברה הישראלית, והעניין הזה, ואם את רוצה ללכת דווקא למקום של הבחירות, למרות שיש ממשלת אחדות לאומית, וממשלת קורונה לאומית, מי שנבחר והרכיב את אז זה כבר דיון פוליטי שהוא לא במגרש שלי, ועדיין מי שעומד בראשות הממשלה לא קיבל רוב מהעם, אבל זה בכלל לא הדיון. נכון. אני לא מחפש כאן להגיד מי מיעוט ומי רוב. הנגיף לא פוסח אף אחד מאיתנו. נכון, חד משמעית. דוקטור גדי חיטמן, אוניברסיטת אריאל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. כן, ארי. טוב, אני... כאילו, אני חושב שהיה צריך להוסיף קודם כל איזושהי כיתובית, ענה לדובר מפוזיציה, וזה בסדר. תשמע, אני לא יודעת אם הוא דובר מפוזיציה, אבל... לא, הוא... ואני חייבת להגיד לך משהו? רגע, לא, אבל שנייה, על מה שאמרת. הוא מסתכל על הסיפור דרך העיניים, דרך המשקפיים של המפגינים, דרך הנרטיב הזה באופן חד משמעי. יש מצב, תראה, הציבור הישראלי יושב בבית, ואיך אתמול אמר דוקטור אבישי בן חיים, יש פה רצועת שידור חדשה שנוצרה למען ציבור מסוים. הציבור הישראלי יושב בבית ורואה את התמונות. עכשיו, שתי מחשבות עולות בראשו. או יש פה אנרכיה שאנחנו לא מוכנים לקבל, והאלימות הזאת היא בלתי נסבלת, ואנחנו נרתעים מהדבר הזה ודוחים אותו בשעת נפש. או שהציבור הישראלי אומר, אופה, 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 יש פה אלפי אנשים ברחובות, יש פה שינוי. אני חושבת שרוב הציבור הולך על א', על אחד, וכבר הוכיחה לנו ההיסטוריה, שמה שנראה לנו בתקשורת כרעש גדול, בסוף הציבור מבין, הציבור חכם והוא יודע. תראי, אני את כבר התקדמת עם סולם בבל שהם בונים, ואני עוד כמה שלבים קודם, כי אני עוד לא הצלחתי לראות את הקומה השנייה והשלישית בתוך הסולם בבל הזה. ואני רק שאלה אחת פשוטה, באמת, כי אני רציתי להבין את הסיפור. הוא אומר שהוא חושב שעכשיו הולך להיות כנראה אפקט בומרנג לממשלה. ואני רציתי רק לשאול אותו, איפה הוא רואה את סף הלחץ של הממשלה לאנשים האלה, על הקבוצה הזאת, ביחס
להיסטוריית מחאות בישראל, שפה הממשלה עשתה משהו שהוא קיצוני, משהו שהוא חריג, ביחס לקבוצות אחרות, שאנחנו אומרים, בונה, הולכת להיות פה נקודת פיצוץ. ומה שאני רוצה להגיד הלאה, אחרי השאלה הרטורית הזאת, כי אין תשובה עליה, זה שהאנשים האלה חיים באיזה אילוז'. הם באמת לא, הם לא איתנו, הם לא מחוברים, הם לא מבינים את הסיפור, הם מדברים מתוך עולם דמיוני שהם בונים לעצמם, עם טיעונים שהם בונים לעצמם. ואת כל הדבר הזה, איך אני יודע להגיד, בין היתר, כי אחד הסרטונים, אתמול ראיתי מפגינה שנדחפה על ידי שוטר, אבל הסתכלתי עוד קצת על הסרטון, ואז אתה רואה שהיא ניגשת לשוטר, נראה כמו דיאלוג, הוא אומר לה לא, והיא חושבת שהיא זה גיבורה גדולה, ומתקדמת, וכנראה גם קצת דוחפת. ואורנה בנה, שעומדת מול הפרשים. והוא שלח אותה לקיבין, נתן לה דחיפה ושלח אותה לכביש. הפואנטה התחתונה של הדבר הזה היא, שכל מי שהיה בהפגנה, כנראה הם לא היו, כי הם לא מיעוטים, אז הם לא נזדקקו לזה. כל מי שהיה בהפגנה יודע שמי שניגש ככה לשוטר, הוא עף לקיבינימט, וכנראה גם אחרי זה גם מובל על ידי ניידת במעצר. בוא נראה דברים שאופר שלך מצייץ. כן, התנהגות המשטרה הערב היא תוצאה ישירה של טירוף המלחמה בהפגנות של ביבי והכניעה המוחלטת של כחול לבן לטירוף הזה. התשובה היא הגברת המחאה ועוד דבר, אל תשלמו את הכנסות, תבחרו לעמוד לדין, נראה אותם מביאים אלפי מפגינים לבית המשפט, אני וכל נבחר ציבור ישר נהיה שם להילחם בשבילכם. שני דברים אני רוצה לומר על דבר הזה, אופר שלך, רק לפני, לדעתי פחות משבוע, צייץ שצריך להפסיק את המחאות, שבימים האלה צריך להשהות אותם, לחזור אחרי הסג, אחרי המשבר הגדול שאנחנו מתמודדים איתו מבחינת התחלואה. והדבר השני, שהוא אומר, אל תשלמו את הכנסות, אבל תבקשו להישפט. זאת אומרת, זה לא מרי, כלומר, לא כמו אלדד יני וכולי. זה לא מרי אזרחי שאתם אומרים, אני לא משלם את הכנס וזה. הוא אומר, בואו לבית משפט ודיון. נכון שזה מקשה למערכת וכולי וכולי, אבל זה עדיין, בוא נגיד, בגבולות החוק. זה אופר שלך דברים שהוא כותב. מוזר ההתהפכות הזאת, מוזר ההתהפכות הזאת של פוליטיקאים. לא יודע אם מוזר, אנחנו רואים את הצד השני, מה זה את הצד השני? אנחנו רואים את צד שמאל של המפה הפוליטית, מתקשה להתנהל בתוך האירוע הזה. הוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא לא יודע לאן הוא מוביל, הוא עצמו מפולג בתוכו, זאת אומרת, חלק נמצאים בתוך הממשלה, חלק בחוץ, ולכן אנחנו רואים את ה... חגיגה הזאת כן. של יום כן, יום לא, יום אולי, יום בערך, יום מביך. יאללה, ארצות הברית, אנחנו חייבים לדבר על ארצות הברית. ברור. קובי ברדה מצטרף אלינו, שלום, מומחה לפוליטיקה אמריקאית. צהריים טובים. קובי, מה אני אגיד לך, דיברנו פה ביום רביעי, ופתאום ביום שישי קיבלנו הפתעה שלא צפינו אותה. לא, דיברנו על הפתעת, רק לא התחייבתי למה. ידעת שמשהו קורה. כן, וזה בהחלט טורף את הקלפים בצורה כזאת שפשוט, זה כמו שהדילר עכשיו לקח חזרה את כל הקלפים, קודם כל הוא עושה עכשיו פוס, כדי שנראה אם הנשיא מצליח לשרוד את זה, ואם הוא מצליח לשרוד את זה, נתחיל בחלוקה מחדש של הקלפים, עם הרבה מאוד אלמנטים וזיקוקי דינור שהוא בנה עליהם, כמו למשל להזריק לעצמו חיסון שהופך להיות לא רלוונטי עכשיו, כי אם הוא יעבור את זה אז הוא כבר יהיה מחוסן טבעי, וכל מיני דברים שכאלה, זה בהחלט שם אותנו בנקודת התבוננות אחרת לחלוטין על הבחירות, סיטואציה שלא חיכינו. מה זה עושה שם? מה זה עושה בציבור שם האמריקאי? מה זה עושה בתקשורת האמריקאית? קודם כל, בסוף, הרי הנשיא הוא גם המפקד העליון של הצבא, וכשיש איזושהי סיטואציה שבמסגרתה לא ברור, במיוחד שיש חרושת של שמועות לגבי עתידו, והסך כל המחלה הזאת, למרות שסיכוי ההחלמה ממנה לאדם בגילו ובמשקלו, זה מעל 90%, עדיין תמיד המחשבות נודדות לתרחיש הקיצוני ביותר. וככזה מחייב הערכות גם ברמה נניח המפלגתית, גם ברמה החוקתית, וגם בכל לבל אחר שאנחנו מסוגלים לחשוב. מה שאני הייתי מציע לצופנו, כדי לנסות ולפלטר את רעשי הרקע, אם אתם פותחים את האתר אינטרנט, ערוץ החדשות, הרדיו, העיתון הקרוב אליכם, ומודיעים שם שהוחלט להפעיל את הסעיף ה-25, התיקון ה-25 לחוקה, קרי זה אומר שהסמכויות מועברות או על ידי הנשיא לסגנו, או על ידי הקבינט לסגנו, אז כנראה שיש איזושהי הידרדרות במצב. נכון לעכשיו, המכשירי, הווידאו שיצא משם והתמונות שיצאו משם, הם מראות אותו חיוני לחלוטין. שנדע רק בשורות טובות לכולנו, ומועדים לשמחה. קובי ברדה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. תודה לכם.
חברים, אנחנו הגענו לסיום בערב החל משעה 8:15, ולכל אורך חול המועד סוכות, שידורים, לייב, הופעות, מבנייני אומה בירושלים, החל ב8:15 בערוץ 20, יישארו עמנו, וכמובן עוד הפתעות, סוכות היום, עודד מנשה אחרינו, ובועז גולני יהיה כאן, יישארו עמנו.